אוקיי, בואו נדבר על החלק השני של המסלול הסגול. אחרי שעברנו את החלק הראשון עם הצעד של הקואורדינציה, אנחנו מגיעים לחלק השני, שהוא מעבר שמאלה, על אחיזה שהיא הפוכה, אחיזה שהיינו חושבים אולי לתפוס אותה ככה כאנדרקלינג, אבל בגלל שזה גבוה, אז זה יהיה מאוד מאוד קשה, ואנחנו נרצה לתפוס אותה דווקא עם האגודל. אנחנו תופסים מלמעלה את החלק הסלופי שלה, שמים את האגודל מלמטה, וככה אנחנו בעצם מושכים את הגוף לכיוון הקיר. עכשיו, הדגשים למעבר הזה, שהוא מעבר יחסית כוחני, הם שניים. אחד, אנחנו רוצים שהגוף שלנו יהיה ממש מתחת לאחיזה, אז אנחנו מגיעים אליה מצד שמאל, אנחנו נשים את היד ואנחנו נעבור כמה שיותר מתחת לאחיזה. הדבר השני, בשביל להעביר את היד השנייה ולעשות את המאץ', אז ברגע שאנחנו משחררים את היד, יד ימין מהאחיזה הקודמת, יהיה לנו בעצם קטע קצת קשה, כי יש לנו רק יד אחת שמחזיקה את הגוף. בשביל להקל את העומס הזה, ולעשות את הצעד הזה בקלות המרבית, אנחנו נרצה שהגוף יהיה כמה שיותר קרוב אל הקיר. אוקיי? הגוף יהיה קרוב אל הקיר, ואז אנחנו נעשה את המאץ', ואז נחשוב על לעבור הלאה לאחיזה הבאה. עכשיו, מה הרעיון מאחורי הקרבה של הגוף אל הקיר? בגדול, השיפוע של הקיר הזה הוא 15 מעלות. אוקיי? עכשיו, ב-15 מעלות, יש מידת קושי מסוימת להחזיק את האחיזה. אבל כשהגוף שלנו רחוק, אז אנחנו כבר לא ב-15 מעלות, אנחנו כבר ב-35 מעלות. וב-35 מעלות להחזיק ככה אחיזה עם האגודל, וואלה, כבר קצת קשה יותר. אז אנחנו נרצה להיות כמה שיותר קרובים עם הגוף, לבוא לעשות את זה מהר, ולהמשיך הלאה. אוקיי? אבל לפני שמתחילים, מה אנחנו עושים? מברישים. אל תתבלבלו, מסלול מלוכלך הוא מסלול הרבה יותר קשה, ואין שום סיבה. ניגש לעבודה. אוקיי, נעשה את הצעד הראשון. עכשיו כאן, ניגש עם האגודל, שם את הרגל, נכנס קרוב, עובר, נאנדר, מאץ'. עכשיו פה, אני עושה צלבה, נכנס למין צפרדע כזה, וסיום.